עכשיו אנחנו רוצים לעבור למפלגת מרץ, שהיא לפי הסקרים מתחזקת בבחירות הקרובות, ואולי גם מרוויחה קולות מן הכישלון לניסיון הנוסף לאחד את מפלגות מרכז-שמאל. שלום ליושבת ראש מרץ זהבה גלאון, שלום לך. שלום ליאת. תגידי, קודם כל, מבחינתך כל הוויכוח שראינו עכשיו הוא לא ממש רלוונטי, כי את בכלל כל העת קוראת לקצץ בתקציב ההתנחלויות. תשמעי ליאת, אני אומרת את זה קצת בעדינות, זה די מענה לראות אותם רבים. למה? הימין והימין הקיצוני, זה מענה לראות אותם רבים, זה מדאיג אותי, כי אני יודעת שאחרי הבחירות הבית היהודי יהיה חלק מממשלת נתניהו. תהיה כאן ממשלת ימין קיצונית, אני מניחה שיחברו לממשלה הזו אותם גורמים במרכז שעד רגע זה לא שמענו אותם שוללים חבירה לממשלת נתניהו. אני מתכוונת בעיקר לציפי לבני וליאיר לפיד. הוא מתנה את הכניסה שלו לממשלה. שמעתי היום גם שאלי יחימוביץ' התחייבה שהיא לא תשב ממשלת נתניהו, לא בטוחה שהתחייבה לקיים, כרגע הדבר הזה נזיל. אז כשאני רואה אותם רבים, את הבית היהודי ואת הליכוד, מי יצהיר אמונים או מי שווה בנפשו על ההתנחלויות, אני אומרת, אנחנו נהיה צפויים לתקופה שרק בעצם מרץ היום המפלגה היחידה בזירה הפוליטית הישראלית שאומרת שצריך להפסיק את התקציב העודף להתנחלויות, צריך להגיע להסדר מדיני, ושאין צדק חברתי בלי הסדר מדיני, וכל מי שמוכר סיפור אחר היום לציבור בישראל זורה חול בעיני הציבור. זהבה גלאון, את גם קוראת לקצץ את תקציב הביטחון. תראי מה קורה מסביב, מבצע עמוד ענן, איום איראני, תראי את החשש ממה שקורה בסוריה. אפשר באמת במדינה כמו ישראל לקצץ בתקציב הביטחון? או בוודאי, תראי, קודם כל אני חושבת שאנחנו צריכים להגן על עצמנו, ומדינה צריכה לדאוג לצורכי הביטחון שלה. אין חולק על זה, אבל אין קשר בין תקציב הביטחון, שהוא 20% מעל כל תקציבי או מעל משרדי הממשלה האחרים, שעולה כל שנה ב10 מיליארד שקלים מעבר לתקציב שמאושר בתקציב. כל שנה במסגרת העברות בוועדת הכספים יש איזה חור שחור שהכסף הזה נבלע לתוכו, והכסף הזה הולך להמשך תחזוק הכיבוש, ההתנחלויות והשטחים, או לריפוד של משכורות ובור שומן. אין קשר בין זה לבין הביטחון. בוודאי שאנחנו צריכים שיהיה תקציב שיגן עלינו, לא כמו שאת אומרת בצדק. אבל זה צריך להיות תקציב גדול מאוד, כי מדינת ישראל נמצאת בבעיה ביטחונית מתמשכת. את צודקת ליאת, זה תקציב גדול מאוד. פי מכל המשרדים, ממשרד החינוך, הבריאות, הרווחה, השירותים החברתיים, יש כאן העדפה מעוותת, וכספים שהולכים לתקציב שאף אחד לא יודע, בלי שקיפות, בלי פיקוח, מעבר למה שמאושר ב10% כל שנה. אין לזה קשר. מרץ מציעה לקצץ בתקציב הביטחון באותם שומנים עודפים, לא בצורכי הביטחון האמיתיים. אני רוצה לשאול אותך, איך את מסבירה את הכישלון של מפלגות המרכז והשמאל שוב ושוב להתאחד? ולמה לא פנו אליכם באופן ישירות? למה ציפי לבני לא קרא גם למרץ להצטרף לאותו איחוד לדעתך? תראי, קורה משהו, בעיניי, הייתי אומרת אפילו כמעט דוחה בפוליטיקה הישראלית. כולם בורחים למרכז, כולם רוצים להסתופף בחיקו החמים של הקונצנזוס. מרץ הצהירה על עצמה, אני גאה בזה, אנחנו מפלגת שמאל, אנחנו לא מחפשים להתחבר. עכשיו אנחנו רואים את עצמנו שותפים לגוש מרכז שמאל, כמובן, אם תהיה ממשלת מרכז שמאל, אבל אנחנו לא מחפשים להשיל מעצמנו את סממני השמאל. אני שמעתי את שלי יחימוביץ' אומרת שלקרוא למפלגת העבודה מפלגת שמאל זה עוול היסטורי. עוול היסטורי, ליאת, אני חשבתי שהכיבוש זה עוול היסטורי. יאיר לפיד הכריז שהוא לא חלק מגוש מרכז שמאל, לפחות לזכותו רק במרכז, ולבני רק המרכז, איך נזפה במצנה, סליחה, כשהוא עז לומר שהוא שמאל. לכן אני חושבת שהמערכת הפוליטית התחדדה והתייצבה. Okay. מרץ אמרה, אנחנו לא נשב עם ביבי. כל המרץ זה קול בטוח נגד ביבי. וכל מי שהסתובב במרכז בעצם הוא לא חלופה אידיאולוגית אמיתית לימין, לביבי נתניהו ולנפתלי בנט. אוקיי, אנחנו נסתפק בדברים האלה. יושבת ראש מרץ זהבה גלאון, תודה רבה. תודה רבה ליאת. ערב טוב.